המציאות שלנו לא מפסיקה להשתנות. זוכרים למשל שפעם לימדנו ככה? אז זהו, שזמנית הסביבה האקדמית שלנו השתנתה, וזה דורש גם מאיתנו להשתנות ולהתאים את עצמנו לאתגרים החדשים. קוראים לזה למידה מרחוק. זה אולי נשמע מורכב, אבל אנחנו כאן יחד כדי לאפשר לכם להביא את היכולות המצוינות שלכם כמרצים גם לפלטפורמה הדיגיטלית. אנחנו נלמד בזום או בלמידה היברידית או גם וגם, לפי הנחיות משרד הבריאות באותו הזמן. בסרטון הבא נספר לכם על טכניקות, טיפים ורעיונות עליהם עבדנו בחודשים האחרונים עם מיטב המומחים הפדגוגיים, כדי להבטיח את פתיחת שנת הלימודים ולאפשר לכם ללמד באופן הטוב ביותר, ולסטודנטים להפיק את המקסימום מכל שיעור איתכם. דבר ראשון, בואו נתחבר למערכת. עכשיו, כשכולנו מחוברים, בואו נעבור על דגשים וטיפים להוראה מוצלחת מרחוק. בואו נזכור שעם כל הכבוד לטכנולוגיה, למרצים יש תפקיד מרכזי בהצלחה של תהליך הלמידה. הצלחת הלימוד המקוון תלויה קודם כל בכם. כאשר אתם מעבירים שיעור בעזרת הזום, הדבר הראשון שחשוב להפנים הוא שהלימוד בזום לא אמור לשחזר את אופן הלימוד בכיתה. הגיע הזמן להרגלים חדשים. שימרו בהישג יד את המייל והסיסמה שלכם לכניסה לאתר הקורס וגם לזום. ערכו מפגש התנסות ללא סטודנטים ותרגלו את כל הפונקציות, כך שתגיעו מוכנים ומיומנים לשיעור הראשון. לפני תחילת כל שיעור, ודאו שאתם יכולים להיכנס לאתר הקורס. יש להתאים את שיטת הלימוד וההערכות לפני כל שיעור ללמידה מרחוק. בדקו היכן ממוקמת המצלמה. ודאו שאתם מחוברים ושכל הציוד תקין. רצוי גם להכין מראש את כל החומרים, הלינקים והשאלונים שתעשו בהם שימוש בשיעור. בדקו מה נכון לכם כמרצים, כיצד אתם יכולים להביא את היכולות שלכם לידי ביטוי דרך הזום. מומלץ להתרענן, לשתות ולשחרר את הגוף בין שיעור לשיעור. שיעור היברידי. שיעור היברידי משלב הוראה פרונטלית ולמידה מרחוק. הביטו ישירות למצלמה באולם ההרצאות ושמרו על קשר עין גם עם הסטודנטים בבית. עשו עצירות יזומות כדי לשתף את הסטודנטים המשתתפים מרחוק. שאלו אותם שאלות ושתפו אותם בדיונים. שימו לב כי דיון בכיתה היברידית חייב להתנהל בקפדנות. כדי שהמשתתפים מרחוק ישמעו את השיח, בקשו מהסטודנטים בכיתה לדבר אחד-אחד, ואם יש צורך, חזרו על השאלות או ההערות שעלו בכיתה לטובת המשתתפים מרחוק. בואו נכיר את הסטודנטים שלנו. חשוב להכיר מי הסטודנטים בכיתה, כדי להתכונן עם דוגמאות רלוונטיות ומעניינות שנוגעות בסטודנטים. גם אופן העברת השיעור חשוב שיהיה מותאם לסטודנטים שלכם. כמה זמן לדבר? אחד הדברים שלמדנו הוא שבזמן למידה מרחוק, טווח הריכוז שלנו יורד, ולכן רצוי קודם כל לתכנן את השיעור כך שחלק ההרצאה לא יהיה ארוך מדי. יש למקד את תכני השיעור כך שתוכלו ללמד כראוי את התכנים החשובים ביותר. רצוי גם לאמץ קצב דיבור איטי מהרגיל, שיאפשר לסטודנטים לשמור על ריכוז ומעורבות גבוהה בשיעור. התאמה של תכני השיעור תאפשר לכם לנצל טוב יותר את זמן השיעור ולהפוך את הנוכחות שלכם למשמעותית. חישבו מחדש על תכני השיעור. האם יש תכנים שניתן להעביר לסטודנטים ללמידה עצמאית? האם אפשר להפעיל את הסטודנטים כך שיגלו בעצמם ידע חדש? האם ניתן לשלוח חומרים לפני השיעור, סרטונים לצפייה מוקדמת או משימות בקבוצות קטנות? זכרו שלרשותכם אסטרטגיות למידה רבות ומגוונות, מעבר להרצאה, כך גם תיצרו שיעור מעניין והסטודנטים ירגישו מעורבים ופעילים. אתם מוזמנים להיכנס למרכז המידע, לעוד הרבה טיפים מפתיעים ועצות שלא חשבתם עליהם. הלמידה מרחוק עלולה להרגיש מרוחקת, לכן עכשיו יותר מתמיד חשוב לשמור על קשר עם הסטודנטים, כדי להבטיח חוויית לימודים מעשירה וטובה. זכרו לידע את הסטודנטים על תחנת מידע בפורטל אונו, דרכו יוכלו ליצור איתכם קשר בנושאי הלימוד. למידה עצמאית. בתקופה הקרובה נשאף ללמידה עצמית ואקטיבית של הסטודנטים. על מנת שהלמידה העצמאית תצליח, יש ללוות את הסטודנטים בתחילת התהליך ולעזור להם בהדרגה להפוך ללומדים עצמאיים. הדרכים הטובות ביותר לעודד למידה פעילה הן באמצעות משימות מגוונות במהלך השיעור, שימוש בשאלונים, חקירה בקבוצות קטנות, חידונים, סקרים ושימוש בכלים דיגיטליים כגון קהוט, מנטימטר ועוד.
המצלמה אינה הדרך היחידה להבטיח נוכחות של סטודנט בקורס. חשוב להפעיל ולייצר אינטראקציה עם כל הסטודנטים. הדרך הטובה ביותר היא לתת משימות שמעודדות השתתפות של כל סטודנט וסטודנטית. חשוב להציע דרכים שונות להשתתפות. יצירת משימות ביניים ותרגילים במהלך השיעור מאפשרת לכם בקרה על ההבנה של החומר הנלמד, ומאפשרת לסטודנטים בקרה עצמית של הבנת החומר. לא פחות חשוב, צרו לסטודנטים הזדמנויות ללמידה בקבוצות קטנות. זה לא רק מעודד השתתפות, זה גם ממלא את הצורך בחוויה הסטודנטיאלית שכולם כל כך מתגעגעים אליה. לפני סיום חשוב לנו להדגיש, כי התמיכה וההדרכה שלנו לא מסתיימת כאן, ואנחנו זמינים עם חומרי ההדרכה והדרכות פרטניות שנמצאים בפורטל וימשיכו להתעדכן לאורך כל השנה. אתם מוזמנים להיכנס.